לחכה את המתים. יכול, הוא לא עושה. אני טוען. אני טוען. תתרכז, תתרכז. ניסיתי את זה, זה לא עוזר. אבל זה לא ככה, גם למה זה לא משנה מה שאמרנו? גם אם ניסיתי את זה וזה עוזר, הייתי אומר שאת טועה. אבל זה לא משנה שמה זה לא עוזר, גם אם הייתי אומר שזה עוזר, הייתי אומר שאת טועה. כי יש שכל בדבר, זה לא סתם. עכשיו, הנושא פשוט, לו יצויר שהיית בווילה בקיסריה עכשיו, או עם מישהי, מה שאתה רוצה, היית חווה משהו אחד, אתה כרגע בלעדיה, אתה חווה משהו אחר, נכון? יפה. עכשיו, מה ההבדל בעצם בין אני עם המישהי או בלי המישהי? רק בראש, תמונה. אם אני לבד הולך ברחוב, או נלך עם מישהי ביד. לא, זה כל המציאות. כל המציאות. אלף תמונות. אלף תמונות. מיליון, מיליון תמונות. מאה מיליון תמונות. תמונה מתמשכת. עכשיו, לו יצויר שעכשיו נגיד היית לוקח כדור, נרדם, ומכניס אותך לחוויה, שיש לך את זה, וואלה, איזה טוב, נכון? תכלס, אם אתה כל כולך נמצא בחוויה שככה זה, אז ככה זה, אתה לא יודע שזה לא ככה זה, כי לי מתאים לך, הנה, אתה רוצה, מה אתה רוצה? מישהי, ניקח את הכדור השמאלי, נעשה מערבב את החומר, אתה שותה, אתה בחוויה שיש לך מישהי. מתמשך? מתמשך עם הכל, עם הסיפורים, עם מה שאתה רוצה. עכשיו, אז אני מביא לך אותו. אבל לא, אבל אתה יכול כמה מה שאתה רוצה. עכשיו, אני מביא לך את המתכון שאיתו אתה עושה מה שאתה רוצה. עכשיו, עכשיו, העניין הוא שאם היית מבין שכרגע, אתה כרגע נמצא פה איתנו, אבל אם היית פה מבין שכרגע, תוך כדי שאתה איתנו, אתה נמצא עם מישהי עכשיו. וכל הזמן היית בהבנה הזאת, ואתה עושה מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה לעשות, אתה עושה עכשיו. כל האופציות קיימות. דמיין את כל התרחישים האפשריים שלך, ודמיין שהם כולה, הרי אתה חלס עכשיו, אתה רואה סרט, המוח שלך מקרינים לו תמונות, בסדר? עכשיו, תחשוב שהסרט הזה יש לנו, אפשר לעשות מיליון סרטים כאלה, שונים. 100 מיליון, אין סוף, צורות. עכשיו, תחשוב שכל הסרטים מוקרנים בו זמנית, ואתה נמצא באחד מהם. אז למה הוא נמצא דווקא פה, בסרט הזה? הוא לא נמצא דווקא פה, הוא נמצא גם שם. הוא נמצא דווקא. אבל זה הוא חווה בצורה ממשית. הוא היה לא נשכן. אתה נמצא גם פה, לא. אתה נמצא גם פה, וגם בסרט אחר, וגם בסרט. יש אותך בכל הסרטים. בכל סרט יש. אתם מציאותיים כמו פה? כן. לא מתחבר. אז למה הוא מרגיש רק את הפעם? אני אמרתי שאתה מתחבר לזה. כן. גם בעיניים הוא רואה את זה ולא את האחרים? הוא גם רואה את האחרים, באחרים הוא רואה את האחרים. פה, הוא רואה את פה. אבל אוקיי, זה משהו שנשמע קצת רעיוני, ולא באופן ממשי. הוא מדבר איתך ואיתו לא מוחשי. הבנתי, חכה. אנחנו עוד לא ידענו לך לחוות את זה, אבל לו יצויר שהיית חווה, שהיית במו עיניך עכשיו יכול לראות את כל הסרטים רציים, זאת אומרת, מה זה משנה אם אני עכשיו בסרט הזה או בסרט הזה או בסרט הזה? בכל מקרה אני נמצא בכולם. זה אנחנו מסכימים? לא יצויר שהיית עכשיו בעיניך יכול להקרין איזה סרט שאתה רוצה במוח של עצמך. אתה לוחץ, עברת סרט, לוחץ, עברת סרט. מה שאתה רוצה תקרין. ואתה רואה במו עיניך את הסרטים, אתה במו עיניך חווה שיש לך את כל האופציות, שאתה עכשיו נמצא בכל הצורות. אבל באופן מוחשי הוא תמיד יהיה במקום אחד? לא. לא יצויר שאתה באופן מוחשי יכול להיות איפה שאתה רוצה. מוחשי, מוחשי, יותר ממוחשי. אבל יכול להיות מוחשי באותו זמן. מוחשי כמו פה, בסדר? מה זה מוחשי? מוחשי כמו פה. מה זה מוחשי? אולי פה זה גם דמיון. אבל כמו פה. אני בא למסעדה, אני רואה את הפרט, אני בוחר מה שאני מתאים לי. לא יכול לדמיין שאני לוקח את הכל. אני מסכים, בסדר, חכה. חכה. כי זה שקר, לכן אני אדמיין, אבל אני לא אוכל את זה, אני אוכל משהו אחד. איך אני יכול לדמיין שאני בים אם אני פה? אבל אם היית יודע שעכשיו אתה בים, יודע, בטוח שעכשיו אתה בים. בטוח שעכשיו מישהו... אם הייתי יודע... אם היית סגור על זה. זה כבר משהו אחר. לא, יפה. זה כבר ממש כמו... כמו שאתה יודע שהנה שולחן, אתה יודע שאתה בים. אותו יודע. אז זה היה, אם הייתי... אז קודם כל, לו יצויר שהיית יודע, הייתה חוויה אחרת, עד כאן הסכמנו? כן. זה, הבנו את זה? עכשיו השאלה נשאלת היא זה, איך אני יכול לדעת את זה? איך אתה אומר לי שאני עכשיו בים? איך אני יכול לדעת שאני בים? לא להאמין, לדעת. תשובה, אם אתה תזכך, מה אני בעצם טוען? אני בעצם טוען שאתה, שתפיסת המציאות שלך שגויה. זה בעצם מה שאני טוען. אני אומר לך, אתה יודע, אתה בטוח שאתה לא פה, שאתה לא שם, אבל אתה שם. זאת אומרת, מה זאת אומרת? אבל אני לא נמצא שם. אני טוען שתפיסת המציאות שלך שגויה, שאתה מפספס משהו בתפיסה. אתה כמו עיוור שרואה רק צבע אחד. אבל יש 100 צבעים, אומר מה זאת אומרת, אבל אני רואה רק צבע אחד, אני אפילו לא יודע מה זה לראות.
כי הוא באנלוגיה, לא רק שהוא לא רואה את היקומים מקבילים, הוא גם אומר, אני גם לא יודע מה זה בכלל, איך אתה בכלל אומר לי שיש דבר, איך בכלל יש אופציה ליקומים מקבילים? יש רק את זה, וזהו. אוקיי, וכשאני... ואני טועה, ואני טועה. אני אשר לבד דברים. למה? תקשיב, תקשיב. זה לא כזה משנה, במילה יש את כל האופציות, ואני גם חי את כל האופציות, אבל מה שבשר במצב הנוכחי הוא לא כזה נורא. לא שהוא לא נורא. זה לא ישיפה גדולות. תתרכז, תתרכז. אבל אתה בוחר בערך. תתרכז. תתרכז. יש שני צדדים למטבע. צד אחד אומר שאתה תמיד תחווה שלמות. למה תמיד תחווה שלמות? כי לא יכול להיות חסר לך שום דבר, כי יש לך את כל הצורות. טוב. מצד אחד, לא שאתה מתפשר, מצד אחד יש לך הכל. כל מה שרצית יש לך, וגם כל מה שלא רצית יש לך, וכל מה שאתה לא רוצה שיקרה לך, יש לך הכל. בו זמנית, יש עוד פרספקטיבה, שברמה מסוימת אתה חווה שאתה פה, ופה אתה יכול לרצות, לשאוף, להתקדם, מה שאתה רוצה, ואתה מחליט האם אתה רוצה להיות פה, בהבנה שיש לך את הכל, באנלוגיה, בהבנה שאתה אלוהים, או להיות בהבנה שאתה בן אדם. אתה יכול לבחור, האם אני רוצה להיות אלוהים לפני הבריאה, שהכל אחד ואין אצלי הבדל בין פה לשם, או שאני רוצה להיות אחרי הבריאה, להגיד יש הבדל מפה לשם. אתה יכול גם להישאר רק שם? מה שאתה רוצה. עכשיו, מה שאתה רוצה. עכשיו, השאלה היא איך לחוות את זה. ואני טוען, ואני אגיד לך משהו, גם אני, לא סיפרו לי על זה, אם אתה תחפש בספרים, אתה לא תמצא שזה כתוב באיזה ספר, זה לא משהו ש... שמעתי אותו במישהו ואמרתי, או, איזה רמנים, בוא נמכור אותו. לא, זה הבנה שהבנתי בסוף. כאילו, אתה עובר זיכוך פנימי, אתה אומר את האמת תמיד, כמו לדוגמה, אתה לא אומר זה לא קיים, אתה אומר, אני לא חווה שזה קיים כרגע. בדיוק מה שדיברנו אתמול, אל תגיד, זה לא קיים. תגיד, כרגע אני לא חווה שזה קיים. צמצם את זה אליך. על מה לא להגיד? על כל דבר, על כל דבר. תגיד, אני לא מבין, אל תגיד אי אפשר להבין. אל תגיד זה לא טוב, תגיד אני חושב שזה לא טוב. הזיכוך הזה יחזיר אותך למצב ההתחלתי שלך, ואז אתה תצא מהקיבעון שאומר רק זה, ואתה תחזור אחורה ותראה את כל האופציות, ואז איפה שתרצה תהיה, תרצה להישאר שם, תשאר שם, תרצה להיכנס לאופציה מסוימת, תכנס. זאת אומרת להיות פתוח ואמיתי, בתוך האפשרויות. מזוכח, מזוכח. מזוכח זה טהור. מה שאתה רוצה, הכוונה היא... דיר בלק לשקר את עצמך. אלא אם כן בא לך וזה גם בסדר. למה זה בסדר? למה לא? כי אז אתה לא תגיע ל... אז לא תגיע, מה רע בזה? את הנושא הספציפי הזה הבנו? אז תשאלי, מה השאלה? כן. אני לא מצליחה לחוות מה שאתה אומר לפני החוויה של לכתוב בארגומים. כשפה הוא נותן דוגמה... וכמובן, שיש פרקים שלמים בספר על זה ספציפי. איזה ספר? בספר הכחול. כשהוא נותן דוגמה על בת זוג, והוא אומר, יש לה הרבה מאפיינים, ואני לא מצליח למצוא מישהי כל כך הרבה מאפיינים. לא משנה מה הוא יותר. אני אומר לו שהכל קיים, בו זמנית. לא אכפת לי מה השאלה שלה בדיוק. אני מתקדמת, ואומר, הכל קיים בו זמנית. אבל בחוויה שלי... אני קיים באופציה אחת, ולא באיזה... ואז אני אומרת, אתה יודעת מה? אם הכל קיים, ופה את עם, עם כל הנתונים הכי טובים, ופה את עם כל הנתונים הכי רעים, והכל את חובה, אז למה להתאמץ? נכון, למה להתאמץ? גם אני בעד לא להתאמץ. את רוצה להתאמץ? תתאמצי. לא. את באת לפה, כי את לא רוצה להתאמץ. זאת אומרת, אני כוח להתאמץ, שחרר אותי מהמאמץ. אני נזכרתי לה, איך לא להתאמץ? איך לא להתאמצים? אבל יש שאתה מבין שיש לך הכל, וגם אחרי שתשיג, עדיין לא יהיה לך. עדיין לא יהיה לך, אם כאילו תהיה בקו שמחשבת. גם מצד אחד, יש לך עכשיו את כל מה שאתה רוצה, גם מצד שני, אף פעם לא יהיה לך את מה שאתה רוצה. אם אתה מבין, כי מצד אחד אף פעם לא יהיה לך את מה שאתה רוצה. יש את שניהם, כי יש שיקום, שלא משנה מה אתה עושה, נשאר. תבין, נגיד עכשיו... יש שיקום שאומרת, תמשיך. אז מה כדאי לך לרצות, כן? דוגמה, דוגמה, חכה. עכשיו אני נגיד שותה כוס מים, בסדר? נגיד דוגמה. מה השתנה? מה השתנה בעצם? עכשיו כאילו הגוף היה קודם במצב אחד, עכשיו הוא במצב אחר. אבל אם אתה מבין בוודאות שהמצב הקודם עדיין קיים. כי למה אתה רצית לשנות? כי אמרת, אני רוצה לעבור מהצורה הזאת לצורה הזאת. אבל אם אתה בטוח ב-100% שגם אחרי שאתה שותה, עדיין אתה נשאר צמא. ופה זמנית אתה גם יודע שגם לפני שעכשיו שאתה צמא, אתה כבר לא צמא. אתה יודע את זה, אתה מבין את זה. אז למה אתה שותה בכל זאת? אז למה אתה שותה? באמת.
שאלה קשה. תשובה. בוא נענה לך תשובה. אתה שואל למה אני שואל, נכון? זה מנקודת המבט שלך, שאתה חווה שקודם לא שתיתי, ועכשיו שתיתי. אני טוען שכל הזמן אני אומר את מה שאני אומר עכשיו, וכל הזמן אני באמצע לשתות, וכל הזמן אני באמצע לפני לשתות. אתה לא רואה את זה. עכשיו, כמו שאמרתי לך פעם, אם אתה מבין שאתה גם יושב, גם עומד, גם זה, גם זה, אתה לא שואל למה אני עושה, כי אתה עושה את הכל. אתה אומר, לא, אבל אני ראיתי, אתה אומר, מה זאת אומרת, אבל קודם ראיתי אותך שותה, עכשיו אתה לא שותה. אני מבין שאתה רואה אחד. מה אתה רואה? אתה אומר שזה שלפני איזה שעה? אני רואה את כל האופציות בו זמנית. מבחינתי, עכשיו קיים כל האופציות, ולא היה שינוי בין האופציות. שום דבר לא השתנה אף פעם. אתה טוען שאין זמן בעצם, לא? אני לא יודע מה קשור זמן. אנחנו פשוט לא רואים את זה שלא שתיתם. את עכשיו, תראה, את רואה פה יד, את רואה פה יד. את רואה את זה, הוא לא רואה את זה. אני גם רואה את ההבדל, רק אני לא מבדיל בין ההבדל להבדל. עכשיו אני אסביר לכם משהו. אתה לא שם לב שאתה שותה? אני שם לב, אני שם לב, אבל אני יודע שתוך כדי שאני שותה אני גם רוקד, אני גם לא שותה. אז למה אתה בכל זאת שותה? אני לא בכל זאת שותה. אני לא מנסה לשתות. אני תמיד שותה מים ותמיד לא שותה. בו זמני תמיד. למה אתה גם שותה? אתה מחליט גם לשתות. אתה לא מבין, עוד פעם. כי יש את כל האפשרויות. לא, אתה אומר שזה בלתי נמנע שאתה תשתה? דוגמה, אני כרגע יושב, אני כרגע יושב. אתה יכול לשאול, למה אתה לא עומד? למה אתה לא קופץ? אתה עומד שאתה עומד. תשובה, אני כרגע, אתה רואה אותי? אני יושב, עומד, מה שאתה רוצה. קופץ. למה אני רואה, רק את הדברים שאני רואה, אני רואה. אני, לי אין את השאלה הזאת, למה? כי מבחינתי אתה כרגע רואה אותי, יושב, עומד הכל. אז אתה חווה את עצמך גם בכל המצבים? כן. עכשיו אם אתה חושב על זה, למה לא? אני שואל. כן, אם אתה חושב שאתה משהו ממשי, קשה לך להבין, רגע, אז מה, אני גם עוד משהו? אבל אם אתה מבין שאתה אופציה, אז כאופציה יש את כל האופציות. תלוי באיזה שלב אתה נמצא בהתפתחות שלך. כאילו, אם אתה אומר, אני נמצא אחרי הפעולה, אחרי שהפוטנציאל מומש, אם בן אדם אומר, אני נמצא אחרי בריאת העולם, אחרי שהפוטנציאל מומש, אז רק פוטנציאל אחד מומש. אז אין את השאר, אבל אם אתה אומר, לא, אני נמצא לפני. אני עוד בשלב של האופציה. אז רגע שנייה, אז כשאתה בשלב של האופציה, אז הכל קיים. אם אתה אופציונלי, אז כל האופציות קיימות, בו זמנית במקביל לך. כאילו כשאתה פוטנציאל, אתה לא יכול להגיד, יש את הפוטנציאל הזה, אין לו פוטנציאל אחר, כי ברמת הפוטנציאל, כל האופציות קיימות. כל שכן, אם אתה הולך עוד צעד אחד אחורה לפני הפוטנציאל, אם אתה הולך לאחד, שעוד אתה עוד לפני הפוטנציאל, אז בכלל מה איך אתה לשאול? אין מה. בחוויה שלי... רגע, אני רק רוצה להוסיף עוד משהו. אתה גם באותו... כי את השאלה שלך, אתה הזכיר, אני רוצה להוסיף משהו. שימו לב, מה מהות מה שאני אמרתי עכשיו? שאפשרי המציאות נכלל במחויב המציאות. מה זאת אומרת? לשבת זה אפשרי, לעמוד זה אפשרי. נכון? לשבת זה אפשרי. למה זה אפשרי? כי אפשר לא לשבת. לעמוד זה אפשרי, כי אפשר לא לעמוד. אוקיי? עכשיו סתכלו. מה, זאת אומרת, לשבת זה אפשרי המציאות ולעמוד זה מחויב המציאות. ואפשרי. מה מחויב המציאות? שתהיה מציאות. כאילו, גם אם אני אעמוד תהיה מציאות, וגם אם אני אשב תהיה מציאות. עכשיו אנחנו שומעים את זה, יש מציאות. זאת אומרת, יש לנו מחויב המציאות, יש לנו אפשרי המציאות. עכשיו אתה אומר, תראה, המציאות מחויב שתהיה קיימת. אבל יש לנו אפשרי המציאות, יש לנו אחדות שהיא מחויבת, ויש לנו נפרדות שהיא משתנה. זה מה שהבן אדם אומר. אבל אם אתה מבין, הבנו? האחדות זה המחויב, המציאות קיימת זה אחד, אבל בתוכו מתחלפות צורות, אבל אם אתה מבין, אם אתה באמת מבין, לא רק בספר, אם אתה באמת מבין שאין הבדל בין אפשרי למחויב, כל האפשרות גם מחויבות. זה אומר שהאפשרות לעמוד היא מחויבת, דהיינו, אתה תמיד עומד ללא שינוי. אבל, גם לשבת זה מחויב, אתה תמיד יושב ללא שינוי. עכשיו אתה אומר, רגע, איך יכול להיות שאני גם תמיד עומד וגם תמיד יושב. הרי כל המהות של עומד זה לא יושב, וכל המהות של יושב זה לא עומד. ולא רק זה, אם תגיד שאני כל הזמן עומד, אז גם אין משמעות לעומד. לא יכול להיות שאני כל הזמן עומד. כי אם זה כל הזמן עומד, אז כבר אין דבר כזה עומד. אז זה לא יכול להיות כל הזמן עומד. ואפילו, כי אתה אומר, לא יכול להיות שהצורה היא כמו המהות שלה. אף על פי כן. אתה גם עכשיו באותו זמן שופך את הכוס, את המים על הראש שלך? יש לך דמיון, דמיין, יש לך. לא רק על הראש שלי, גם על הראש שלך. ודמיין זה קורה? יש, דמיין את כל הפריימים, דמיין את כל האופציות,
לא רק תמיד שופך, כי שופך זה כבר תהליך. דמיין מישהו שמרים כוס, עוד פרים, את כל הצורות, כל הזמן. אז מה זה בעצם? אני לא אבן שכוס. רגע, שנייה, אבל ההבנה הזאת, אני נגיד, מתי הבנתי אותה? רק אחרי שהבנתי שאין הבדל בין האפשרי למחויב. שמה שאתה בטוח שהוא אפשרי, הוא מחויב. אבל אדם קם בבוקר, כל מה שהוא רואה, בעיניו זה, יש דבר אחד שמחויב, שזה המציאות יהיה.